לפני שנראה לכם טבלה מעניינת ביותר על רבו משיח, תשע"ז, נראה גימטי מאוד מעניינת, חילול שבת, 74-72-7-7-6, וביאת המשיח, 7-7-6, ידוע, כפי שכתוב בספרים, גימטיות זה לא מה זה, כמו נחש 358, ומשיח 358. יחד עם זה מאוד מעניין, פסוק לא תבערו אש בכל משבותיכם, שמות למד גימל גימל, והרי הקדוש אומר, לא תבערו אש בשבת, כי שלא תבער בכם האש, הרי הקדוש לא יאומן. כן, גם זה כמובן מתאים למה שראינו, הרב שטרנבוך, הרב עובדיה יוסף ואחרים, שכפי שהגמרא אומרת, שדלקות הן תוצאה של חילול שבת. אם כן, טבלה מאוד מעניינת ואקטואלית כמבין, אם אנחנו רואים בטבלה, מביא פה מת, ביטול מעודד, כתוב פה, משיח יבוא, אפילו השנה, תשע"ז, אבל כמובן, כמו שתמיד ראינו, שיש התנאי של תשובה, ולא יאומן, בתוך התנאי של תשובה, יום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם, ועוד פעם, לא תבערו אש בכל מה שבתכם ביום השבת, לא יאומן. כאילו כתוב בפירוש, אתם רוצים שמשיח יבוא בתשע"ז, בנך יוסף, בן יוסף יבוא, אז התנאי כמו שרי קומש, לא תבערו אש בכל מה שבתכם ביום השבת. אם תבערו אש, לחללו שבת, יבואו הישמעאלים והפלישתים ו... יציתו, לא יאומן, יציתו אש בתוך משבותיכם. טבלה מעניינת ביותר ואקטואלית.